הייתי בבית ואימא שלי הראה אותי עם צבע אדום, קיבלתי טלפון מאילון הפרמדיק, שהתקשר ואמר לי, נוי, יש לי מחבלים בתוך המוצב. פיצו בעצם את כל המטה מהבית לכיוון רעים, עד שכל המטה קיבל הודעה, אין מעבר של צומת אשקלון, אין כניסה לעוטף. הבנתי שאנחנו נכנסים לאירוע גדול, בדיוק אחת החיילות התקשרה, תבקדים במחשב שהחיילים בסדר, אתם נסה רגע לתפוס אותם. אילון הפרמדיק ענה, אמר לי שהוא ביחד עם הנהג, חיילת נוספת שענתה, ושתי חיילות שאנחנו לא מצליחות להשיג איתם קשר ממש ממש מההתחלה, שאחרי זה נודע לנו שנהרגו בפשיטה על המוצב, ואין לי איך לעזור לחיילים שלי, אין לי איך לעזור להם, והחוסר אונים הוא קשה. ועם הזמן פגשתי את הקמבטית שלי של החטיבה באשקלון, ופתחנו כמו חמל קטן כזה, כי שתינו מקבלות הודעות מאזרחים של מיקום, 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 יש לי פצוע ראש, פצוע רגל, פצוע בטן, פה ירו במישהו, אנחנו לא יודעות מה קורה. מבינות שיש פה משהו גדול, ואז הגיע המצב שאני והקמבטית החלטנו טוב, מנחיתים מסוקים. התחלנו להנחית מסוקים בזוגות, והופצה הודעה לכל תושבי העוטף והחיילים, כל מי שיכול, שיגיע לקיבוץ צעד, המסוקים מחכים לכם שם. אנחנו מאוד ממוקדים במטרה, ייצרנו פה איזשהו מנגנון הגנה חזק, אנחנו לא ניתן לאירוע כזה לקרות שוב, אנחנו צריכים להחזיר לתושבים את הביטחון. זה המשימה שלנו, בשביל זה אנחנו כאן, זה לדעתי הדבר הכי חשוב שאפשר להשיג.